אני פה משחקת עם חבר שלי, איך קוראים למשחק? 99 Night in the forest. פורסט, לא פורסט. ברו. שכחתי איך אומרים את זה, נו. קיצור. אני יותר טוב ממך באנגלית, סתמי כבר. בקושי די להרוג לי את הארנב! אני אוכל אותה רגע, הוא שלי, אכלתי. זה לא טוב. למה אכלתי? כי צריך לבשל. בושלת. עכשיו אכלתי. לאן אתה הולך? תישאר כאן, אתה לא רוצה רגל של ארנב אלא תראי לו. אני גם רוצה לשרוד. אני ארוג אותו. טופז, תציג את עצמך. למה? למה? כדי שיבינו מי אתה לעזאזל. תציג? שלום, אני טופז, אני חבר שלה, לא חבר, אני חבר. וכל מי ששואל אם אני חבר, אז אני לא חבר. מה הנה? רות! I just the wiggle of the night. כן, אנחנו חבורת פסיכופטים. הפסיכופטים היחידים פה זאת זה לא קרה. איפה אתה מפלצת? אל תשימי על הפנס. שנייה, מאיפה תוצאת פנס בכלל? איפה אתה? מה נספרה? סוזי! למה את נצמדת אליו? מפחדת? סקיפ. Somewhere deep in the forest. Where are you, my friend? אתה רוצה לצאת? לא. את רוצה? רוצה מאוד? כן. יצאתי. אנחנו קצת משוגעים. לא שמים לב. יואו אלוהים. איפה אתה רוח נחמדה? לא כזה נחמדה אבל בסדר. כן, הוא אף פעם לא שיחק במשחק הזה. מה זה? מה זה? תגיד תודה, זה עוזר לנו למצוא ילד. אני לא רוצה ילדים בגיל כזה. שיעזור לנו להשיג דברים כנראה. בבוקר נצא. אני לא רוצה אבל להשיג ילדים. אבל חייב. הנה, תראה, נהדר. הוא נהדר. יאללה, יוצאים. לאן הולכים למצוא ילד? מקווה ששמעו אותי בכלל. כבר אומרת זה מקום. קוראים לו דינו קיד, והוא במצוקה. אלא טופז! מוטי אמן. תהרוג אותה זה. סטור. אני אוכל. לא. אני צריך אוכל. אפשר אוכל. I need food. אני לא יכול ללכת. אוי, טוב, אתה חייב אוכל. חזרתי. ומהר. חזרתי עם אוכל. וחייבים לבשל אותו לפני שתמות בו. יאללה, לך תאכל ילדה, האמת גם אני ממש רעבה. מה אתה עושה? אתה לא חייב תצק בשביל לאכול. אני נשרף. אפשר. די, נו. שומע, מצאתי את הילד. כן, אבל צריך למצוא כמה דברים. The wiggle of the night. לא, נו, באמא שלך. שלי? לא, של הארנב. למה אתה לא יכול להביא לי את הרגל שלך? תודה רבה, אתה ארנב טוב. איפה האיש?
איפה האיש? איפה האיש? איפה האיש? איפה האיש? איפה האיש? טופז. איפה האיש? כמה פרחים אני לוקח? לקחתי 8 פרחים. אתה לא אמור לקחת פרחים. אבל לקחתי אותם, אז מה זה משנה? אוכלים אותם וזהו, איך אני מכיר אותם? איפה הפרחים? איפה האיש? איפה האיש? הפרחים. אתה רוצה? האיש שלח לי שם. שם. לאיפה לשם? שם. מה זה שם? שם! איפה? אני לא קורא אותו. אני אוכל את הרגל. איפה הרגל? לא! לא הורגים לאכול את הרגל. איפה הרגל? אתה רוצה להגיד לי שאיבדת? היא פה היא מטומאת. עוזרים לו. שכחתי שאנחנו בסרטון. תראי. מה? אם את לא מביאה לי את הרגל אני אצא. אוקיי, ביי. ביי. ולידיעתך יראו אותך בתור פחדן בסרטון. אבל בא לי את הרגל. מה? מה אתה... מה שווה? It's flying for you, אמא. אוקיי, זה חייזרים. אוקיי. שם. כן, זה חייזרים. טופז? אוי. יש לנו איזה משהו. אוקיי, בערב אני אצא. הילד! הנה פייח! זה פייח. שיבה תפם. צריך פרחים! יש לי 8! צריך להצגן פרחים. פרחים! אומייגוד, חייב אוכל. טופז, לך תשיג את כל האוכל שאתה יכול. חייב לעשות תוספות של אוכל. אתה חצוף. תגיד תודה בכלל שאני עוזרת לך. תגידי תודה שאני אוכל. אני לא אומרת תודה שאתה אוכל, זה לא באוכל. It's not my problem if you not eat. This is not my problem. Problem is my problem. Not that, not the problem. Problem, my problem. No, S is my problem. Problem, my problem. No, S, not the problem. ברני פוד. לא, למה אתה אוכל אותי? למה אתה אוכל אותי? What the fuck? הזאב רצה לאכול אותי. כי הוא זאב. כן, ואני? אני ילד. בדיוק. יש לי 13 פרחים. יש לה פרחים. איך לא ראינו שיש לה פרחים? יש לה פרחים. למה לא שמנו לב? מה אני רואה? מה לקנות? טופז, מה אני רואה? מה לקנות? מה שבא לך. טופז. מה יותר טוב? טופז.
עוד 2 דקות. הם רודפים אחריהם. אני בא. הפסיקו. איפה? הנה. הם הפסיקו. איפה הם? שם. בואו לפה, יא חזירים. מהר, עוד שנייה לילה וצריך להילחם. אין הרבה אש! גם אין לי הרבה חיים. אין הרבה אש, אין לנו מספיק אוכל. ואין לנו מספיק חיים. לא, חיים יש לי פול. אבל יש לי את זה. יאללה, מהר! די! מוסיק! לא היה צריך לעשות את זה! טוב. מה תעשית? לכי ללילה עכשיו בגלל שעשית את זה, תמותי. אתה יודע שהם הולכים לבוא אלינו, כן? למה? לא יודעת. שלום לך חייזר מכוער עם קרניים. אתה רוצה? הוא טרני! הוא טרני, אחושלוקי, הוא טרני! הרגתי את שתיהם. בוא נעשה חצופה, נראה. אתה יודע שאפשר להכניס אותם למדורה וזה יעזור? אומייגוד! השגנו! מה זה? מכניסים. יאס! תתפלא. מה זה? זהו. אני. מצאתי. מה? אלה כולה תתפלא, תנפלא, תקפלא. איפה המפלצת? די. כי שומעים אותך בסרטון. This is not my problem. מה? מה מצחיק? מה מצחיק? אתה חוזר אחר עכשיו? לא. טוב. אלה פלא, תקפלא, תנפלא. בלבל! ידעתי שזה היה רעיון טוב. מה? איט. נשים אותך. לא! זה עזר. עכשיו אני אוכל? אני מהיר כמו ספיידרמן! אני הפסקתי. זה הזמנתי. אוי ובוי, המדורה נכבד. חייב. אני אוכל. תאכל את הצ'ילי ותשיג מהר, אבל עצים. אני חייב לא רק צ'ילי, אני חייב הכל. אני אנסה לשים עצים, אבל אני חייב גם לאכול. שיט, העצים כתובים! מה עושים? טפז? המדורה בסכנה. לא, זה אפשר. עשו את זה. אין לה מדורה! ירגו לנו אותה! אנחנו לא רוצים שירגו לנו אותה. מה? מה? 6 כפול 6? זה 36. אני מת! מה זה? פירות. לא זה! I'm scared. המדורה 12 מתוך 100! שיט! המדורה 12, אוקיי, 11 מתוך 100 והגשם עוד ממשיך. שמתי. אבל זה לא עזר! כי העצים רטובים. אוי. יש! הפסיק. כן. עכשיו מהר להכניס למדורה. 20. נו.
איפה? הנה. איפה המדורה? על כמה היא? תבדוק. על 19. אני זה חייב... הנייט! הלילה! אני מפחדת. עכשיו. תבואי! אוקיי. אתה יודע שזה עכשיו קצת מפחיד כי זה לילה עד שישי כבר. כן, יש לי פיפי. למה שתגיד כזה דבר שאנחנו בסרטון? אבל יש לי, מה אני אעשה? ואני לא רוצה למות. איזה כיף. איזה כיף זה בית, לה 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 לה. חג שמח, סורס. מה זה, אולימפיק הבינלאומי? מה זה היה? הטאבלט של ג'וליאן, הסברתי עד הסוף. כדי להפיל אותה. איזה כיף זה בית, לה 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 לה. אני מפחדת שפתאום יהיה ג'אמפסטר. אמן. לא, זה לא אמן. איזה כיף זה בית. צריך 5 עצים. צריך. מה 5 עצים? צריך 20 עצים. וואי, הבני פוט. איפה האיש? פסומו עליך, איפה האיש? היית כאן. צריך 20 עצים. צריך 20 עצים בשבילו. מיטה. מה זה היה? לא יודע. אמא, אתה פעל? טופז. What are you doing, bro? מנסה לשרוד. נו, רק שיגיע הבוקר כבר. נבלתי. יש! בוקר! קדימה בוקר! לילה שישי, אוקיי, חייב להשיג אוכל, למה אני עוד שנייה מתה. גם אני. טופז, בוא מהר. אני לא... לכאן. לאן? לכאן. לאן? לכאן. תסתכל לשם. אני לא יכול עכשיו, נו. למה לבוא? כי יש לי עצים שצריך לאסוף. 2 עצים. זה אני... כאן. כאן יש 2 עצים. שיט. הבאתי לנו גם עוד אוכל, אם זה עוזר. זה כבר רשם לי you are hungry. סורי, אני חייבת. לא, אני עומד למות. You are hungry. אוקיי. אומייגוד! טוב, אחרי. טופז, הבאתי לך אוכל, אני עכשיו רצה אליך. יאללה, זה מתבשל, נו מהר, קח את זה. זה מה שיש בינתיים. זה לא כל כך חזר. חייב עוד. יש כאן טבע, יש שם טבע. זה לא בדיוק עזר חוץ מהמהירות. חייב אוכל. ללכת לזאבים להשיג אוכל. תשתבי ניגן. כן. ככה זה. אני הולכת להשיג לך סטייק. אוי לא, אלא פשוט בואי. כן, אני אשיג לך סטייק מחר.
אמא. בבקשה רק אל תרוץ. בזה הבא. אל תרוץ. ותנסה לשרוד. ידעתי שהיה צריך לחסוך אוכל. די, נו, חייב אבל לעזור לו. מה זה? אוקיי, אני עכשיו באמת מפחדת. לא מצחיק אותי כבר. אנחנו בסרטון, כן? כן, אני יודעת. חשבתי ששכח. לא שכחתי. הדבר זה כל הזמן על העיניים שלי. תקשיבו, תגידו, אתם אוהבים גרו גארדן או סטילה בריינרוט? זה לא לייב, אבל אם הם ישמעו אותנו, אז כנראה הם יגיבו. למה אין לי מיקרופון? אז כנראה שהם לא ישמעו. אז למה דיברתי להם? לא יודעת. היא יכולה לעשות לייבים. רק שאני ב-50. לא, 1000, כמה יש לך? 50. לא. 28. יש לך 28? כן. זה לא הרבה. להירשם? לחבר שלי יש 100 ומשהו להירשם אבל? כן. לך לרוץ. כן. אתה יודע שאין לי כאן ציפורן? מה השם שלו? בסדר, למה? לא יודעת. בוקר עכשיו. מה השם שלו? כרגע אני הולכת להשיג לך אוכל. מה השם של הערוץ? אני עוד מעט אגיד לך. אלה פלט כפלה מלפלה. גם לי וגם לך אוכל. יס! אפשר להתחלק? תראה את החיים שלי. עכשיו רוץ. לכאן, טופז, לא, בוא. שיט, בטעות אכלתי את הסטייק. טוב, קח את זה. הבאתי לך. שיט! בנתי? למה אני חושב כל כך הרבה בנתי? איפה הבן אדם הזה? בן שלי משחר. אני הולכת לעשות את זה. ראיתי את הלב שהוא אמר את זה בנסו לו לדפוק. פלט וכפלה. נראה לי. יש! הזקתי עוד בנתי. אהבתי את הבנית פה, תגידי מה זה שם. אישה מעניינת. הזקתי לנו עוד בנתי. גאי. את זכורה פחות. הזקתי משהו מה זה טוב. נראה לי. אלא תקשיב, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להשיג 20 ואוכל. לא צריך 20. כן, צריך כדי... המיטה אבל... אוי ובוי. צריך כדי לקנות לבנות... המיטה חסרת האלה. כבר אומרת. באמת? כן. ניסינו. חסרת האלה? כן. היא לא עושה כלום. אז אנחנו צריכים 5 עצים. כן. דחוף. זה הכי שאני הצלחתי להשיג. אוי ובוי.
נדפקנו אחוש לוקי. אם נמות, אנחנו נמות בדם קר. נייס. אוי בבוי, 15, 14, 13, 12, אמא, 11, 10, אלא זו משימת התאבדות. 9, 7, לא. 6, אמא, 5, 4, דקה, 4, אני לא רוצה. 3, 2, 1. לא. 0. אימא'לה. אלא, שרדתי. חברים, נראה לי זה הזמן לסיים את הסרטון. זה לא הזמן. טוב, אז תגיד להם ביי. זה לא הזמן. היה נעים, נראה לי, לשחק. אם אתם רוצים שאני עוד פעם ננסה לשרוד, תגידו. ביי.